שוב, אנחנו כאן איתכם בלילה חדש וטוב. אני שומע קול של בחירות? יופי, יופי, די, הגיע הזמן להיפטר מהשיר הזה, די, בוא נביא משהו חדש, עוד מעט יהיו מלא. כן, הכל גואש ורועש מסביבנו, כולם מדברים בחירות, וגם אנחנו בוחרים, בוחרים בטוב, במחבר. זאת הבחירה שלא משתנה, לא משנה מה יגידו הסקרים, אנחנו בוחרים בטוב. הלילה יהיה פה היוטיובר הקומיקאי, השחקן והושיעת הרשת דניס צ'רקוב. ומדריכת הטיולים שלנו, הודיה סעדיה, תספר לנו איפה אפשר לטייל בימים הקרים והגשומים האלה של החורף. ועוד מלא הפתעות, אבל בואו נראה קצת מה קורה סביבנו. כן, כמובן, עוד בחירות ועוד סגר. שפע של דברים כיפי ממש. מה עם איזה אסטרואיד שמאיים על כדור הארץ, אה? אין? מה? מוטציה יש. אה, אוקיי, אני מבין, מוטציה. אין אחדות? אז סגר. אוקיי, כן, כמו... כמו בגן, מי שרב נשלח לחדר, לפינה להיות לבד ולחשוב על זה קצת, על מה שהוא עשה. אבל הממשלה בכל זאת הצליחה לעשות משהו ברגעים האחרונים, תקציב חלופי, כן. ב-20 דקות אושר תקציב חלופי, ממש ככה בזמן הפציעות. איך המורה שלי הייתה אומרת, אתם רואים? כשאתם רוצים, אתם יכולים. וברגעים אלה ממש שוקלים לעשות את העניין הזה כענף אולימפי. אישור תקציב למרחקים קצרים, לצד הענף בחירה משולשת, נכון? או אולי בעצם מרובה, תלוי איך מסתכלים על זה. אולי יש פה סיכוי למדליה, לא רק בג'ודו. טוקיו 2020, here we come! עוד החלטת ממשלה של הרגע האחרון, תראו את זה. החזר לזוגות צעירים שחתונתם בוטלה. הם יקבלו החזר על המקדמה ששולמה זה מכבר. אז זה, זהו, זה אומר ש... גם הזוג כחול לבן והליכוד יקבלו איזה החזר, לא? מגיע להם. עדי עזיזי רוקח בקופת חולים מכבי, קיבל בטעות 5 מנות חיסון בזריקה אחת. כן, אוברדוז של החיסון הזה. הוא קיבל בקבוק שלם שלא נמהל, כן, עכשיו לרוקח היקר שלום. ומהיוצרים של ספיידרמן וענק הירוק נמסר שהם עוקבים אחר ההתפתחויות. ייתכן שיש פה פוטנציאל לגיבור על חדש. ביום הוא רוקח רגיל, ובלילה הוא הקורונה מן! חסין בפני כל סוגי המוטציות בעולם. מקווה שיחזרו כבר בתי הקולנוע, אז נוכל לצאת ולראות את זה. מי אמר שאין עוד רומנטיקה בעולם? תראו את זוג הטיגריסים שהתאהבו והפכו לזוג ממש, רימבה וצ'ינצ'ין. טיגריסית שהובאה מאנגליה וטיגריס מקומי ארס התאהבו בספארי ברמת גן ולאחר התעקשותם הם הוכנסו לחצר משותפת. חצר משותפת, ההורים של רימבה קצת פחות מרוצים, הם היו מעדיפים איזה עורך דין או רופא או לפחות אריה, אבל מסתבר שאי אפשר לעמוד מול האהבה. בקרוב החתונה, רק שימו לב שאם היא תתבטל, שהם יקבלו החזר על המקדמה. עוד חדשות על חיות. בכל זאת, יש פה דניס אוטוטו, אז חייבים לדבר על חיות. דובת הפנדה המבוגרת בעולם. תראו אותה, היא הלכה לעולמה. סינג סינג, בגיל 38 המופלג, נפטרה הדובה הזאת. רק להבין, ממוצע חיים של פנדה רגילה הוא בין 14 ל-20 שנה. אז היא הגיעה עד 38, היא ממש קשישת השבט, מה שנקרא דובה בימים. היא הייתה עוד זוכרת שהיו רואים טלוויזיה רק בשחור לבן. כן, היא השאירה אחריה 153 צאצאים על הקבר שלה, כל הנכדים והנינים ציירו בצבעי פנדה. וחיות אחרות להיום, שימו לב, בהחייאה. כן, ניצל גור פילים, למנט סירבייט, אם זה השם הנכון, כן, ככה כתוב לפחות. איש חילוץ והצלה תאילנדי הוא ללא ספק גיבור היום, הוא ביצע החייאה בגור פילים שנדרס והציל את חייו. כאן בתמונה אנחנו רואים שהוא מבצע את העיסויים, ככה ממש מנשים את הפיל. אני לא סגור איך זה בדיוק הלך ההנשמה הזאת, כאילו עם החדק בפנים או... לא יודע, אבל זה בהחלט מרגש. איש ההצלה, סרבייט, הגיב ואמר, רק אתמול נולד הפיל וללכת לא רגיל. פיל, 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 פילון, כבר יוכל לצעוד. אז מתאילנד וסין והחסדים שאנשים עושים שם עם החיות, בואו נחזור לכאן לחסדים שאנחנו עושים בינינו. תראו את זה, סיירת שיפוצים פועלת ברחבי הארץ ומשפצת דירות של קשישים בהתנדבות. אנחנו רוצים לשמוע על היוזמה הברוכה והמדהימה הזאת מילי סובר, לא פחות מדהימה, מנהלת תוכן ושת"פים של העמותה. שלום לי היקרה.
היי, מה נשמע? ברוך השם, בינינו מפרידות רק ג' סמך. נכון? ליסט אובר. כן, זה כזה קרוב, ממש. ממש, קרובים. ממש פה. תגידי, מה? ספרי לנו קצת על המיזם. איפה קמה העמותה הזאת? מאיפה זה התחיל? אז זה התחיל באמת מהקורונה. האמת שאותם קשישים באמת גרו בבתים לא ראויים למגורים עוד לפני הקורונה. אבל פשוט בקורונה זה התחדד לנו יותר, ושמענו על זה גם בתקשורת. ולא יכולנו להיות אדישים לזה, שעכשיו זו תקופה שכולנו נמצאים הרבה יותר בבית, ולחשוב שהם נמצאים בבתים כאלו שהם באמת לא בטוחים למגורים. אז פשוט התאגדנו, קבוצה של חברים, ויצאנו לדרך. וואו, איך מגיעים בעצם לאנשים עצמם, לקשישים שצריכים עזרה? אז הכל התחיל בהתחלה באמת מפנייה אחת שחבר שמע, ושמענו כל מיני מקרים בתקשורת, ואז היא התגלגל, וכבר היום יש לנו עמודים ברשתות החברתיות, באינסטגרם, בפייסבוק, ושם בעצם אנחנו מקבלים המון פניות, גם של מתנדבים, שזה מדהים כמה אנשים רוצים לתרום, אם זה אנשי מקצוע וגם אנשים שהם לא, שהם פשוט רוצים לתת יד, גם אם זה רק להגיע ולנקות ולסדר. וזה רק הולך וגדל. אנשים טובים מסביב, ואתם מובילים אותם. יפה, יפה. ספרי על איזה תגובה ככה מרגשת במיוחד, איזה פידבק שקיבלתם, מפגש במקום עצמו, בדירה עצמה. אז למשל בבית האחרון של סעידה, קשישה שגרה ברמת השרון, בדיוק סיימנו לשפץ ממש לפני הנר האחרון של חנוכה, וזה באמת מבחינתנו היה נס אמיתי שהספקנו לעשות את הכל בזמן כל כך מהיר, ולראות את החיוך שלה בסוף, וכשהרב שם את המזוזה, בסוף זה היה מאוד מאוד מרגש. ממש, לראות אותה מדליקה שם נר, זה היה... אז יפה, וואו, אתם דואגים לא רק להשגחה על, על הריהוט ועל זה, הפנים, גם להשגחה הפרטית, מה שנקרא, יפה. עמותה תסייר את השיפוצים. ואיך אנחנו עוזרים? איך אנחנו עוזרים לכם? בדיוק, איך? אז זהו, יש לנו באמת קמפיין עכשיו לגיוס תרומות שרץ, זה נמצא גם בפייסבוק שלנו, גם בעמוד האינסטגרם, יש לינק בביו, כולם מוזמנים להיכנס ולתרום, כל אחד מה שהוא יכול, כדי שנוכל להמשיך לשפץ עוד ועוד בתים ולעזור. כבר הלינק איתר את פנייך החינניות, אתם יכולים, מוזמנים כמובן להיכנס ולתרום, זה הכל הולך לאנשים שבאמת זקוקים ביוזמתם של לי וחבריה מסיירת השיפוצים. לי, תודה רבה, יש לי תחושה שעוד ניפגש באינסטגרם או ב... בטוח. אין לדעת. אני עוקבת אחריך, גיל, אנחנו ניפגש. אני בפיגור, אני, את יודעת, הדור שלנו... אבל אתם עושים הרבה דברים יפים ברוח צעירה, באמת. את גם שחקנית, יש לומר, אנשים שיעקבו ויגיעו ויראו. תמשיכו לעשות טוב ולהעיר, זה הכי חשוב. תודה, תודה רבה. תודה לי היקרה, כאילו לא תודה לי, תודה לך, אבל לכל החבר'ה מסביב. תצליחו ותעשו הרבה אור וטוב מסביב. ומיד איתנו כאן דניס צ'רקוב, אושיית הרשת, שחקן, איש מאיר, מתנדב, דואג לקשישים, גם לבעלי חיים, ומיד נכנס. דניס צ'רקוב. גיל ססובר היקר. אם יש, קודם כל, מה שלומך? מה שלומך? שלומי נהדר, מה שלומך? איזה כיף להיות כאן. אני חייב להגיד כאן לצופים שגדלתי עליך. גדלתי עליך עוד בתקופה של התוכניות ילדות שהייתי ככה עם קונפלקס מול הטלוויזיה. וואו. אני זיהיתי אותך מאז, אגב, עוד זה, וגדלת יפה מאוד, תשמע. באמת, לא יודע אם זה בגלל הקונפלקס, אולי זה בגלל המעשים הטובים שאתה עושה. או שזה בגללך? אני. נתת השראה, בוא. פועל פשוט, אבל היום אתה נותן השראה למלא. אני ממש חושב שאם היה פה מד כזה שמראה את מספר העוקבים שעולה, היינו כבר פה מרקיעים שחקים. יש לך איזה 250,000 באינסטגרם, ועוד מלא, ומיליון צפיות. איך מגיעים לכל זה? תראה, אני אגיד לך, יש הרבה דרכים להגיע לזה. אני אגיד לך איך אני הגעתי לזה באופן אישי. מהאהבה לדבר הזה. לא לעוקבים, אלא למה שאני באמת אוהב לעשות. אני 8 שנים בתור ילד עבדתי בחוף הים, הייתי סוחב כיסאות, עבודה מאוד קשה, מאוד מפרחת, וידעתי שזה לא מה שאני רוצה לעשות באמת. ותמיד אהבתי בזמן הפנוי לצלם, לערוך, לקחת מצלמה, לצלם חברים, לצלם את עצמי, אתה יודע, כל מיני דברים כאלה, והתחלתי לאט לצלם סרטונים בשביל עצמי, ופתאום ראיתי שכשאני מעלה את זה לרשת, אתה יודע, זה היה בחיתולים, פייסבוק, עוד כמעט ולא היה לי ישראבלוג, זה אתר בכלל אחר של בלוגים, היום הוא לא קיים אפילו, וראיתי שאתה יודע, אנשים
נהנים מהתוכן, כיף להם מהתוכן. ומאוד אהבתי לקבל את הפידבקים חזרה, את התגובות, תעשה עוד, הצחקת אותי, היה כיף, היה מרגש, היה משמח. והבנתי שזה משהו שאני רוצה לעשות בחיים. אז התקדמת עם זה, הלכת עם זה רחוק. אני, אם אני מסתכל על הדברים שאתה מעלה לרשת, אני אומר לעצמי, תראו, יש פה בן אדם, חי את החיים. חי את החיים, נוסע עם אופנועים, סקייטבורדים, עושה מתיחות לחברים, נותן מתנות פרסים, אנחנו רואים ברקע פה איזה קטע שעשיתם לשליחים, תחרות לשליחים, שיפרתם שליחים שהצליחו לקלוע, נכון, למין פח כזה, נתתם להם, מה הם היו צריכים לקלוע שם? הם היו צריכים, חיפשנו משהו, הדבר הכי שטותי שאפשר לעשות, כדי שהם בטוח יצליחו, לקחנו אלכוג'ל, זה היה בתקופת הקורונה, ופשוט אמרנו להם לזרוק את האלכוג'ל לפח, וזה כאילו, זה מרחק של כאילו מטר, כאילו אין סיכוי שלא תצליח. אז... צ'יפרתם אותם במתנות שוות. כן, הבאנו להם מעילי רכיבה כאלה, ממוגנים מאוד יקרים, כסדות, כפפות, זה היה כיף. אני כאילו, אני טועה, אני באמת, שמע, אתה יודע, יצא לי בעבר לגלם את פיטר פן, ואני אומר לעצמי, לפעמים אני רואה כאלה עוד נשמות פיטר פן כאלה, שהם משמרים את ילדותם. אתה באמת יוצא לשטח, עושה כל מיני דברים כמו שאמרנו. ואני טועה אם זה קשור איכשהו לילדות שלך. איזו מין ילדות הייתה לך? אתה עלית בגיל צעיר בסך הכל לארץ, נכון? בשנתיים פלוס כזה. נכון, עליתי יותר נכון, אני והמשפחה שלי ברחנו ממלחמה שהייתה בטג'יקיסטן, עלינו לארץ, אתה יודע, לא... יש הבדל בין לעלות למקום שאתה יודע שאתה הולך להגיע אליו, לבין, אוקיי, אתה עוזב הכל ואתה מגיע, שזה כאילו בשנייה האחרונה עוזבים ו... בורחים ממש. בורחים ממש, אז היה לי ילדות די קשה, גם אני לא צריך לספר, אתה יודע, אז עליתי ביחד עם איזה עלייה של מיליון ומשהו רוסים בשנות ה-90. היה גזענות מאוד גדולה בישראל לצערי, ואני סבד עם משפחתי, כולנו סבלנו, אבל אתה יודע, באיזשהו מקום זה חישל אותי. באיזשהו מקום זה חישל אותי, וזה הפך לי למי שאני. בגלל זה אמרתך גדלת יפה. מתוך הדבר הזה פרחת, היום אתה קצת, אם אפשר להגיד, מחפה על כל התקופה הזאת, עם דברים שהרבה ילדים היו רוצים לעשות היום. תראה, אני לא אגיד, אני לא חושב שאני מחפר, אני חושב שפשוט, אני עושה משהו שאני אוהב לעשות. ואתה יודע, אני אגיד אולי ממשפט שהוא מאוד קלישאתי, עם כוח גדול באחריות גדולה, אבל אתה יודע, אנחנו גם לוקחים את הכוח שיש לנו למקומות מאוד טובים. כמו שדיברת מקודם, שאנחנו משפצים בתים לניצולי שואה, מחלקים חבילות מזון בחג, ו... דואגים לחיות, שזה אחד הדברים המדוברים בתקופה האחרונה. אני אמרתי, אגב, מחפה, לא מחפר, לא שצריך. אנחנו צריכים לחפר על ילדות שפגענו בחלק מילדים שעלו בעליות כאלה ואחרות. אבל היום אתה באמת, הכוח שלכם, אנחנו רואים פה את הסרטון הפורסם שלך עם מישל טרוני, שהצלתם כלב, נכון? וגם קצת טיפלתם בבעליו שהיה זקוק לטיפול עדין. וכל הדברים האלה, זה באמת לנצל את הכוח לטובה. מרגישים את זה ביום-יום ככה? ללא ספק מרגישים את זה, אתה יודע, אתה מקבל פידבקים ברחוב, מכל מקום, בתגובות, בהודעות, אפילו חברים של חברים. זה כיף, וזה מה זה הדבר היחיד שנותן את המוטיבציה להמשיך לעשות דברים טובים. אתה יודע, יש הרבה אנשים שגם בתגובות יוצא לי להתעכל, ואני בכוונה אוהב לדבר על הדברים הרעים. עזוב אותך, אנחנו לילה טוב, לא, לא, תקשיב, לא, זה חשוב שחשוב להעביר את זה. יאללה, סע. שאנשים מושמים, למה אתה מצלם דברים שאתה הולך ועושה דברים טובים או זה? למה אתה צריך לצלם את זה? תעשה מתן בסתר. ואני לא מסכים. אני, קודם כל, אני לא אומר שמתן בסתר זה דבר רע, אבל לא מסכים. למה? כי אנחנו עושים את זה כדי לבוא עם משהו טוב. אתה יודע, כשאתה פותח את העיתון בבוקר, אתה קורא רק דברים רעים. זה ככה, זה ככה. בגלל זה אנחנו פה, בגלל זה אתה פה. אז עד שבאים ומראים דברים טובים שעושים, ואתה יודע, אני נותן השראה לכל כך הרבה אנשים, ולא רק אני גמיש וכל מי שסובב אותי. ובזכות סרטון 1-2, בסרטון הבא שאנחנו נשפץ, כאילו גייסתי כבר כל כך הרבה אנשים, בהתנדבות, זה שולח לי, אני שיפוץ, אני בא לעזור, וזה שולח לי, וזה שולח לי, וזה אומר לי, יש לי קרמיקות, בוא כך, אני תורם אותם. וכאילו, כל זה לא היה קורה, אם לא היינו... אז ההפך, אני גם קורא לכל מי שבא לו לעשות מעשה טוב, כך ותתעד את זה, רבא, כשיהיה קצת דברים טובים, תראה, המדינה בשגעון, קורונה, הכל. אני מסכים, קודם כל מסכים איתך. דבר נוסף, יש עניין בסדר, מתן בסתר זה באמת דברים שהם, אבל דברים שהם גורמים באמצעות השליחות לעוד אנשים שנוהים אחריך ומהירים, אז אנחנו בעד זה, מה זאת אומרת? בדיוק. בלי זה גם לא היו מודעים לכל מה ש... כל עוולות שאנחנו נתקלים בהם. תראה, אתה עוד רגע בן 30? עוד חצי. מה, חצי שנה? חצי שנה. אני מחכה, שנמתין. אפשר, כן. נחכה רגע. נחכה. אז יש משבר גיל 30? יש לי גם אוכל. ללא ספק. כן? ללא ספק, אתה לא מבין.
אני בתור ילד, אתה יודע, הייתי מסתכל על מישהו שהוא בן 30, הייתי אומר, וואו, איזה מבוגר הוא. כן, כאילו, איפה חמד. אני ואיפה הוא, כמה זמן עוד יש לי, כאילו, עד להגיע. והחיים עוברים ככה. בגלל זה אתם עושים את הכל מהר שם, מלא. עריכות מהירות, דברים מהירים, מתיחות, מתיחות לחברה, מתיחות לזה, דברים לא נחים לרגע. הכל, כן. אז בעניין הזה, ובעניין הדברים טובים, יש לנו גם הפתעה קטנה בשבילך. אתה מפתיע הרבה אנשים, עושה טוב, הנה, נמצא איתנו על הקו, או נמצאת איתנו על הקו, מישהו שאתה, אני מניח, מכיר, והוא יספר לנו משהו טוב עליך, אולי יותר מדבר אחד. לילה טוב לכל הבא, שאתה צריך לזהות אותו. לילה טוב, גיל. לילה טוב מאוד, מה זה? באמת, יש, רגע, רגע, איך זה יתקוק? חכה, רגע, יש לנו קול נוסף גם, לילה טוב לכל הנוסף. לילה טוב, דניס. יא, טוב, זה נראה לי לא חוכמה, זה אחד הקלים שהיו פה. מה? תשמע, זה האנשים הכי קרובים אליי, זה אולגה חברה שלי. נכון. ואבא שלי. ועודד. שלום לכם, חמודים, איזה... אנחנו גם מכירים אתכם, לפחות את אולגה, מכל הסרטים, מהמתיחות, מהג'וקים שבחברך משתדל לעשות לך ככה מדי פעם. מה שלומכם, איך אתם מרגישים? כל מצוין, מה איתכם? מעולה, מצוין. מה אתם מספרים לנו על התחשיט שנמצא פה אצלנו באולפן? תענוג. התחשיט הזה זה תחשיט שהוא באמת תחשיט עבורי. מגיל מאוד קטן ידעתי שהתחשיט... גם החתול, אגב, גם החתול המשפחתי מצטרף מאחורה. עובדה שצדקתי. צדקת, כן. הוא היה מפולפל, מאז שהיה קטן. כן, ספר לנו איזה... אין מעצורים, פול אנרגיה, כל היום, מהבוקר עד הלילה. טוב, די, אני מסמיק. רק זז, כל היום זז. מה קורה בשינה? איך הוא ישן? לא טוב. אתה לא רוצה לדעת. אוקיי, אני... זה בטח מונצח. בטח זה מונצח איפשהו. איזשהו מעשה קונדס, אבא עודד, אתה זוכר איזה משהו ככה, או משהו טוב מהילדות, איזשהו עניין... לחלוק איתנו. אתה רוצה קונדס או משהו טוב? אם אתה יכול לשלב, זה יעזור. איך הוא חושף סודות פה? טוב, אני חושף סוד, אולי זה קצת תשמע לדניס קצת באס כזה, אבל אני אספר את זה. אה, לא התבאס, לא נראה. לא, דבר, נו! יום אחד, הוא וכמה חברים החליטו שהם רוצים להרגיש מה זה להיות מיליונרים. אז הם הלכו להרצליה, ופתחו איזה יאכטה שם. אתה מספר. גרנדיוזית. ודפקו שם ארוח עד ערב, עד שהשומר קלט שזה לא שלהם באמת היאכטה. ומשם תדמיינו מה קרה. אוקיי, תשמע, בגלל ש... דימי, אנחנו נשאיר את זה לצופן. זה נסיבת בפרה. תזכרו. הלכת 20 שנה אחורה, אבל בסדר. יאללה, לאן מגיע? תסגרו את זה בארוחת שבת. זה בסדר פעם אחת גם לשמוע דברים ממישהו שעושה הרבה טוב, גם לשמוע משהו שבילדות ככה הוא אף איתו. אז אני מודה לכם, היינו שמחים להאריך בשיחה, ואולי נעשה איזה ולוג משותף, ככה אומרים, נכון? ללא ספק, ולוג. אז וואו, תודה עודד, תודה אולגה, יקרה, יש לי תחושה שעודד. נראה אתכם עוד בסרטונים, לילה טוב מאוד, תודה. מה? איך ככה מהר זיהית? טוב, זה לא... זה לא חוכמה, אתה יודע, אני כל עמי איתם בטלפונים, חי איתם כל החיים. עם אבא כן, עם אולגה קצת פחות. וכן, הוא סיפר איזה שטות שעשיתי בתור ילד, אתה יודע, מעשה קונדס. בסדר, היית ילד, גם עברת בית ספר דתי, לא דיברנו על זה. כן, כן. יש לך גם רקע חסידי? יש קצת, יש, כן. הייתי, כמו שאתם רואים, אני ועודד לא דומים. נכון. אז כשהגענו לארץ, אז אבא שלי הביולוגי נפטר מלוקמיה, ואימא שלי הכירה... בגיל שנתיים. בגיל שנתיים, כן, ואימא שלי הכירה את עודד, והוא... הייתי מגיל אפס בעצם, מה שאני זוכר את עצמי, ואתה יודע, אומרים, אבא זה לא מי עשה אותך, אבא זה מי גידל אותך. ואני, הוא אבא בשבילי לכל דבר, אני אוהב אותו... אני לא יודע מה זה, בשבילי זה אבא. אין לי משהו אחר בחיים. שהוא גאה בך מאוד. כן, אז יש את הקטע ש... אם אתה יהודי מצד האבא, אתה לא יהודי מצד... אז אמא שלי הייתה צריכה לקיצור להתגייר. אז היו צריכים להעביר אותי לבית ספר דתי בשביל להתגייר. אני האמת בתור ילד לא רציתי, אתה יודע, לגיטימי. לא ידעת איפה האור. החברים שלי כולם בבית ספר, אני לא רוצה לעזוב אותם. אבל עברתי לבית ספר דתי, הייתי שנה חסיד, כהוגן.
אבל נשאר, האור נשאר, הצדיקות. כן, ללא ספק. יפה, תשמע, חשבנו מה תהיה אם לא כזה גם שחקן, ואם לא היית אולי ככה איש תקשורת. חקרנו קצת, גם הבנו מה למדת בעבר, וזה מה שעלה בתחקיר. מגניב מאוד, מגניב דניס מאוד. דניס דה סייברמן. מגניב זה מאוד. זה עשה לנו תומר פיבקו המקסים, ובאמת בדקנו, שמה, למדת גם, נכון, הבטחת מידע, דברים כן. כאלה היית בתחילת הדרך. כן, בתחילת הדרך עוד לא ידעתי כל כך מה אני רוצה לעשות. האמת שגם מה שאני עושה היום הוא לגמרי במקרה, אתה יודע, החיים הובילו אותי לשם. אבל בהתחלה כן, למדתי הבטחת מידע, למדתי ניהול שרתים, כל עולם הסייבר. איכשהו התחבר למה שאתה עושה. אין מקריות, אנחנו אומרים. אין מקריות, כן. אין מקריות, רק כמה שם. נסתרות דרכי האל. נכון, בדיוק. אנחנו מיד עושים פרסומות, אבל יש לנו פינה כזו שנקראת תשובה במילה. אתה צריך לענות במילה אחת. מה הסרטון שלך שאתה הכי אוהב? קנם. איך? קנם. קנם? אוקיי, קנם, תראו. איך הופכים לכוכב רשת? התמדה. יפה. מה לעולם לא תעלה לאינטרנט? רוע. יפה. למה אתה מתגעגע? לילדות. מה מצחיק אותך? בחירות. אוקיי. מה מפחיד אותך? בחירות. יפה. עם איזו חיה הכי היית רוצה לדבר? אריה. מה היית אומר לה? היי. התחלה טובה, איזו עצה היית נותן לראש הממשלה? די. מה אתה מאחל לעם ישראל? שלום. שלום וברכה. תודה רבה לדניס צ'רקוב. תמשיך לסגסג להצליח, שנראה אותך משפיע ועושה טוב ברשתות. אנחנו נהיה פה מיד אחרי הפרסומות עם הודעה סעדיה, שתספר איפה כדאי לנו לצאת ולבלות בחורף. מיד. טוב מאוד, טוב שחזרתם אלינו, הודעה סעדיה, כבר איתנו כאן, תכף נשמע לאן כדאי ללכת בימים הקרים האלה, ומילה נגיד לדניס תידי, רק שכאילו כל מקום שהתמליצי עליו עכשיו, הוא יש לו כל המדינה עוקבת אחריו, אז כולם יהיו שם, אז צריך שקט, שלא, נזכיר את הסדרה, סדרת הרשת, סופר לנסר, נכון? שאותו מכה ברשת. היא כבר עלתה הפרק הראשון עליו, וממש עכשיו תתחיל באופן שבועי לרוץ. אנחנו רואים. אני מזמין, כן, זה הפרק הראשון ממש שאנחנו רואים עכשיו. פרק משעשע מאוד, ובמשך, במהלך כל שבוע היה לפרק חדש, ואני מזמין את כולם לצפות וליהנות. אתם מוזמנים, סופר לנסר, כדאי, זה מצחיק והרסני, קטלני, נגיד ככה, נכון? אוקיי, עוד היה סעדיה היקרה, לאן פנינו מועדות? אז יפה מאוד, אז אנחנו ראינו שלפני שבועיים ככה, דניס הגיע למרס הבא. אבל מה, בטיימינג קצת לא נכון, תספרי להם עכשיו. שבוע לפני. כן? אז כן, אז בואו נגיד ככה מילה על המרס הבא, מנזר מאוד מאוד עתיק, שנמצא על נחל קדרון. קדרון. כמה קילומטרים מירושלים, מגיעים אליו ממש מכביש אחד. היום יש שם גם כמה נזירים, בלי חשמל, בלי מים, אפילו לא קו טלפון. ממש עדיין. חיים, עדיין כמו פעם. שזה על שם הנזיר, אני מבין לי שהקים סבס. הנזיר מר סבס, בדיוק. מר סבס. אז לזכרו, במהלך השבוע של הפטירה שלו, ה-17 בדצמבר, שהיה שבוע שעבר, הם בעצם מדליקים לאורך כל ההר, על המערות שנמצאות בסמוך למנזר, נרות. אתה יכול לראות את זה, מחזה מדהים ומטורף, וגם במהלך השבוע האחרון, בכל ערב הם בעצם מדליקים את הנרות האלה, ומחר, ב-24, זה היום האחרון שאפשר לראות את אותה תצפית מהממת, אז באמת להגיע או למנזר עצמו,
או לנקודת התצפית שנמצאת בצד השני של הנחל. למנזר יש ממש נקודת ווייז שאתה יכול להגיע עד לשם. אגב, לא בימים רביעי ושישי, כי זה ימים שבהם הנזרים נחים. עכשיו להיזהר קצת, לשים כן, לב בדרך. יפה, ולנקודת התצפית אפשר להגיע בכל יום בימות השבוע. מומלץ אוקיי. בשעות השקיעה, ככה לשבת לתצפית לראות, מאוד מאוד מקום יפה. מקום יפה מאוד, בכלל, נחל קדרון, זה מקסים כל האזור שם. מקום נהדר. לאן עוד נלך? יפה, אז הסופה שלנו נעים, מעולה. אז אנחנו ממליצה מאוד לצאת לעין כרם, שכונה שנמצאת ממש כאן בפאתי ירושלים, קסומה, טובלת בירוק, אותנטית. מה זה מעיין הזה? יש את נקודת הנביאה הזאת שנקראת מעיין מרים, שבעצם יש בה נקבה קטנה שאפשר להכניס את הילדים, או ככה, את האמיצים שבינינו שלא מפחדים מהקור. יש שם גם אין חינדק וכל מיני כאלה שם באזור. כן, זה ממש נסיעה קצרה משם. אוקיי. בנוסף, יש לנו את שביל סובב עין כרם של 8 קילומטר, לא חייבים לעשות הכל כמובן, אפשר לעשות במקטעים, יוצא מהמעיין וחוזר אליו. בנוסף, יש את הבוסטן המאוד מאוד יפה שנמצא גם כן בעין כרם, מקום נחמד לארוחה. ועוד נקודה שמעניין להגיע אליה, גם לקבוצות וגם למשפחות, שזה בית מלאכה שנקרא בחפץ כפיה, שנמצא ממש בעין כרם, מקום לכל מיני עבודות וכל מיני דברים של אומנות, של אריגה וקליעה ודברים שכאילו אנחנו כבר שנים לא משתמשים בהם, ממש מלמדים אתכם את כל הדברים היפים. הילדים יבואו, יגידו, איך עושים את זה ככה, אז למה זה לא זז לי האריגה? זהו, באמת מומלץ ככה לחזור כמה שנים אחורה ולצאת גם עם דברים מאוד יפים הביתה. ואם אנחנו ככה נרחיק מירושלים שוב לכיוון מדבר יהודה. כן, במילה? אז יש לנו את עינות קדם. ואת המעיינות החמים בים המלח. הייתי שם גם לא מזמן. שנקודה מאוד מאוד יפה ופסטורלית, גם לקראת ערב, מקום ששווה מאוד להגיע לבימי החורף. המים ממש חמים, נכון? המים רותחים. הייתי וירד גשם וזה התענוג. זה מדהים מאוד. אז זה גם מומלץ, ממש להגיע דרך הווייז. וזהו, שיהיה סופה שמדהים. יש מספיק מידע. אי אפשר כל הזמן רק להסתכל על דניס ברשת. צריך גם לצאת מהמסך הזה, מה? אתה צודק? וואו, תודה רבה, הודיה סעדיה. איזה כיף שיארת את עינינו, גם את רגלנו בעזרת השם. תודה לדניס צ'רקוב היקר, נמשיך לספוט בכל מה שאתה עושה, וגם בסופר לנסר. מיד אחרינו, עדן הראל, תקסים אותנו. דש עדן, ובשבוע הבא יהיו פה הרבה דברים מאוד מעניינים. יהיו פה הפרויקט של רביבו, שי נחייסי מלאי טוניס, ג'ובאני רוסו יקדרר פה באולפן, וג'קי לוי היקר, תהיו איתנו כדי שיהיה לכם לילה טוב מאוד, וגם היום, תהיו טובים, טובים מאוד, ואז הלילה יהיה טוב מאוד ממש. לילה טוב, תודה.